Hi Susie, hi. Okay, Shabbat Shalom. Hi Susie, Ruthie here. איזה אירוע אתם תכננים עכשיו? היום לא בירושלים, היום עשה את זה לא בתנאה. It is, yeah. That's right, that's where the word comes from.
הוא עושה דברים חשובים שם. פעם ראשונה שאני פוגשת אותו, אני שמעתי על עובדי הרבה ועל... אני גם הצגתי שם. ישראל רבין.